אני מנסה לשדר, לא יודע אם אתם שומעים אותי. פועל עירוני אפולה נגד סקציה נס ציונה, מחזור מספר 24 בליגה הלאומית. נס ציונה בתלבושת הכתומה, אפולה בתלבושת הכחולה. נס ציונה במקום מספר 11, אפולה במקום מספר 15 ולפני אחרון. יוצאים לדרך עם פרנק ריבוליה ליד הכדור ועיגול האמצע, אפולה תתקוף את השער של נס ציונה מימין. נס ציונה עם כדור ראשון, מסירה יפה מאוד של צ'פיוקה, סונגה צ'פיוקה עם המסירה הזאת, ונס ציונה תנסה מימין להגיע עכשיו לשום בוסקילה, וזה כדור, אני לא יודע אם בכלל אם שומעים אותי, אני מקליט, אתה יודע? הנר, האם זה, אני מדבר למישהו בכלל? מה יש לך סם?
שיוצא עכשיו שוב להתקפה. של מלר. הנה ההגבה הזאת לעבר פרנק ריבוליה. זה עדיין נשאר ברחבה, אם שומעים אותי. יש לך את אבי מלר? סונגה מאבד את הכדור הזה ועכשיו יפרח. אני רק שואל אם שומעים אותי כי אני לא יודע אם אני מקליט בכלל. הכדור חוזר יונתן אליי שחזיר את הכדור הזה לשוער שלו. יונתן עוזר, שומעים אותי? אני מקליט? אני לא יודע, מלר, תן לי, אני עושה את זה אפולה, בא תלבוש את הכחולה עם ההתקפה עכשיו שמתחילה מן העורף. יופי, אז אתם מקליטים אותי, נכון? אז תקליטו כי יש פה בעיה בכרטיס, זה JVC או בעייתים. ברק מחזיר את הכדור לאחור. הכדור הזה לא יגיע וישאר אצל נס ציונה. נסיונה עם כדור חוץ. סונגה מחכה ברחבה, אבל זה לא יגיע אליו, כי זה הולך לארז איסקוב. ועכשיו לריבוליה. אולי שצריך להיזהר, וזה מה שהוא עושה. ארבל. יש לנו 5 דקות ראשונות של הרבה מאוד שאפתנות ומלחמה ספורטיבית. רז כהן. תומפסון. עכשיו כדור לרחבה. ניסיון חטיפה מעניין שם של עדן הרשקוביץ. לא כל כך מצליח. הנה התקפה מצוינת של נס ציונה, אבל סלליך לא משתלט, אבל כדור החוץ יהיה של סינטיאו סלליך. סלליך מחזיר את זה. כדור לרחבה, זה יכול עדיין להישאר, ונשאר למעשה אצל צ'פיוקה, אבל הולך החוצה.
מחלוף. נס ציונה לאט לאט מתאקלמת יפה כאן בית סטדיון של אפולה. רוטמן. סירושטיין, הקפטן, לרוטמן. שני הבלמים יוצאים קדימה. עכשיו תדלה. סלליך נמצא שם מימין. מגביע את זה לשום מקום, סנטיאו. אתה יכול לזוז שמאלה עם המצלמה? אוקיי. שם. אפשר עוד לפתוח שם. ריבוליה מאבד את זה לתדלה. ריצה לא מספיק טובה שהייתה שם של בוסקילה. אבל הנה אפולה, אולי ההתקפה הראשונה, העקב הזה של אברן. עכשיו זה יפרח. נאורה יפרח, הוא יכול לבעוט, וזה מה שהוא עושה החוצה. שיר אצלי משהו? אין לי שום קשר לקונטרול עכשיו. מה אתה רוצה? אתה רוצה ממני מכשיר? המכשיר שנתתי לך, שאתה משתמש בו, אתה היום איתי, אתה אמור לשמוע בו. אבל היה קודם מכשיר אחר, גם בו שמעתי. יכולת לקחת לשיר אצלך, אצלך, אצלך. יפרח. ארבל. האם אתם שומעים אותי? אוקיי, ברוכים הבאים לקשר שנוצר בינינו לבין אפולה, לבין רז, לבין מלר. אנחנו כבר אחרי 10 דקות במפגש בין הפועל אפולה לנס ציונה, אפולה בכחול, נס ציונה בכתום, וכיוון שלא הייתה לי ההזדמנות בגלל כמה בעיות טכניות לעשות את הפריצה עליכם, אז בואו נתחיל בדברים המאוד מאוד חשובים לפני המשחק הזה, למרות שהוא כבר מתקיים. שימו לב, הפועל אפולה ניצחה בראשון לדצמבר, לפני 3 חודשים בדיוק, כאן את הפועל אקו. לא רק שזה ניצחון הבית האחרון שלה, אלא שזה היחיד שלה בליגה, בבית. ולכן הפועל אפולה תקועה במקום הלפני אחרון עם 21 נקודות. ומעבר לזה, גם נס ציונה עצמה מחוץ לביתה כל העונה הזאת עם 2 ניצחונות בלבד, כך שהיום זה משחק שבו something has got to give. אחת מהן צריכה אולי לפרוץ את המחסום, לשבור את תקרת הזכוכית, וזו המטרה. אצל אפולה יש היום חדשות טובות. זה המשחק הראשון שלה העונה שבו כל 3 הזרים שלה משחקים יחד, תומפסון, אברן ופרנק ריבוליה. אין מושעים, אין חסרים, אין כאלה שנסעו למלחמה ולא חזרו, 3 זרים בהרכב של אפולה. אבל בינתיים יובל נעים והסקציה מחזיקים הרבה יותר בכדור ומאיימים לעשות את הספתח שלהם, למרות שמעשית הזדמנויות של ממש עוד לא היו לנו. רוטמן, מחלוף, סונגה, סונגה,
ריבוליה מקבל את הכדור הזה מיפרח, מחזיר לנאוראי. עכשיו אנחנו עם ההתקפה של אפולה מימין, אבל המסירה לא מספיק טובה, היא לא תגיע לטומפסון. עכשיו היא מגיעה לטומפסון, הוא מנסה לשלוח את, את הברן, את רומן הברן, לא מצליח. סונגה משומר על הכדור לאורך הקו, סונגה מתעתע, מצליח גם למסור לתדלה. מה אומר השופט? ביתת 11 מטרים לזכות נס ציונה. יש לנו פנדל אחרי 13 דקות באפולה. אתם מוזמנים לעבור אליי לפנדל. יש אצלי פנדל. סנטיאגו סלליך מתכונן לבעוט את כדור ה-11 מטרים של נס ציונה מול יונתן עוזר, אחרי מבצע נפלא. מבצע נפלא שהתחיל עם סונגה ונגמר בהכשלה של תדלה ברחבה, ועכשיו סלליך מתכונן אולי להעלות את האורחים ליתרון. שופט אביאל לוי לא היסס והוא צדק בהחלטה שלו. אתם תוכלו לראות את זה בהילוכים החוזרים שלכם. בינתיים סלליך מול עוזר. נס ציונה עם הזדמנות ראשונה ומצוינת. והנה הביתה, והיא הולכת לעמוד, ועכשיו מגיעה לרשת, ל-1-0. נס ציונה הייתה כל כך קרובה לבעוט בדלי, אבל אפולה לא ניצלה את ההחטאה של סלליך ואת הכדור שהלך לרוחב כל השער, ובסופו של דבר מסירת ההמשך מביאה אותו ל-1-0 לאורחים. נכון, כמה קל היה גם לבעוט את ביתת הרוחב בעקבות הפנדל המפוספס כדי להביא את הכדור להרשקוביץ החופשי מצד ימין. אפולה תקה על חטא, היא הייתה באמת יכולה לרדת מעץ התלייה, אבל בסופו של דבר היא בעצמה משכה בלולאה. 1-0 לנס ציונה, זה סיפור חדש לגמרי באיסטדיון הבומבוניירה באפולה, שלא ראה כאן ניצחון מאז ה-1 בדצמבר. טוב, לאפולה יש עכשיו, איך נקרא, פסגה לטפס עליה. והפסגה הזאת הפכה הרבה יותר גדולה בעקבות היתרון המוקדם הזה של האורחים שלה. סירושטיין מנסה למצוא עכשיו במרכז את שום בוסקילה. תדלה נמצא שם, תדלה פעיל ללא הרף. סלליך נשאר מימין. אבל הנה, ההתקפה הזאת עכשיו של רומן הברן. לתוך הרחבה, הכדור כבר יצא החוצה עוד לפני שהמסירה הגיעה למרכז. טוב, תודה רבה לכם על העדכון הזה. אני אשתדל לא לספר את זה לאנשי אפולה בהפסקה. כן.
כן, אולי הגיע הזמן באמת גם להשתמש בשירותי עבר גם במשחקי הליגה הלאומית. אבל בינתיים אנחנו עם 1-0 לנס ציונה בדפי ההיסטוריה. הנה הניסיון עכשיו של טופסון. כדור הזה יהיה כדור חופשי של נס ציונה. ריבוליה. ציון ראשון של הצרפתי, פרנק ריבוליה, מלך השערים של אפולה, הוא עדיין לא מאופס. סונגה, לא מדויק. עכשיו סונגה מנסה לחטוף ולא הצלחה. איסקוב לטומפסון. איסקוב או נאורה יפרח בכנף ימין. אני שומע את חואן מן כל הזמן מצטרף לרז זהבי, אולי אפשר לתקן את זה. סונגה מחלוף מצד שמאל, סונגה במרכז, גם סולליך, זה מגיע לסונגה, איזה מבצע שלו, סולליך מקבל את הצ'אנס וגם זה הולך לאיבוד, ועכשיו גם הביתה האחרונה שמגיעה מהעורף של כובש השער הרשקוביץ', גם זה לא מאיים על יונתן עוזר. שום בוסקילה, סעוע על קר הדשא, השופט לוי מתקרב אליו לראות אם הוא זקוק לעזרה מהספסל. כנראה שלא, אבל הכדור החופשי יהיה של האורחים. אני לא לקחתי שום דבר, חואן. אני לא יודע למה אני שומע אותך. אין לי שום דבר לקחת ולתת. מה אני יכול לעשות? תקן את זה.
בבקשה, אז שיגידו לי מה לעשות, הטלפון שלי, אני אחבר אותו, בבקשה. בבקשה, קח את העת שלך, קח. שלא יפנו אליי כרגע, שלא יפנו. קח, שים לי את זה באוזן. מה עשו את האוזן? אני אציא את זה משלך, אתה צריך אותו, נכון? אני צריך את האוזנייה. כן. אני אצלצל למספר שאתה תגיד לי, רק שלא יפנו אליי עכשיו. ברק יוצא לדרך, עכשיו! זה יכול להיות מעניין, הייתה שם דחיפה? לא, לא הייתה דחיפה לטענת השופט אביאל לוי. זה יהיה כדור של נס ציונה. סירו שטיין. יפרח לרז כהן. תומפסון נלחם, אבל מבצע העבירה והכדור החופשי יש לנס ציונה. כדור החוץ של אפולה אחרי 27 דקות ו-1-0 לנס ציונה מהפנדל בדקה ה-13 למעשה מהריבאונד של עדן הרשקוביץ בפנדל הזה שסלליך החמיץ. ברק מחכה
לא יכול להגיע לשם. הרשקוביץ. כן, נס ציונה נרגעה קצת, הבעיה שהפולה לא מגיעה לרחבה של האורחת שלה. הנה הניסיון להגיע ליפרח. הלו, תדלה, עכשיו עם הכדור הזה. ברחבה, הסתובבות הזאת, סלליך, ושוב הוא מחטיא. בפנדל היה יותר קל, אבל גם עכשיו היה צריך למצוא את המסגרת לפחות. סנטיאגו סלליך לא מפוקס. ארבל, לריבולייק. אין עבירה על רז כהן, וסולליך אוסף את הכדור הזה ורץ איתו קדימה. סונגה במרכז מחכה, הביתה ישר לידיים של עוזר מהניסיון הזה של בוסקילה. והנה החטיפה של רומן אברן. עכשיו זהו תומפסון. ברק, הייתה צריכה להיות יותר מהירה ההתקפה הזאת. ארבל, שוב אפולה קצת מתמעמת ומשלמת באובדני כדור. איסקוב, כל אפולה בחצי המגרש של נס ציונה. ריבוליה. נגיעת יד של החלוץ. ארבל, רז כהן עבר ימינה, מקבל ממנו, יפרח במרכז, כהן למרכז זה לא הולך, עכשיו הוא לוקח את הכדור בחזרה, אין עבירה של סונגה שחוטף לו,
צ'יפיוקה סונגה יוצא למרוץ, ארבעה מול ארבעה, ארבעה כתומים, ארבעה כחולים, סלוליך! ניסה למסור, והכדור הזה נעדף בתוך תיבת החמש. ברק. כדור הזה עכשיו אצל... הנה זה ברשת! זה אחת אחת! הפריצה של הזרים כשהכדור הזה של תומפסון מגיע לפרנק ריבוליה ובהזדמנות הראשונה שלה אפולה משווה. והנה ריבוליה ברחבה שוב. והנה אפולה בתנופה, כן? הם לא היו בעניין עד עכשיו. ועכשיו אולי זה ירים אותם. האחת אחת הזה והתסכול שהיה להם מהפנדל. ואפולה אולי עכשיו צוברת סוף כל סוף את המומנטום. הנה שוב התקפה מצד שמאל. ריבוליה מחכה כרגיל. הוא יקבל רק קרן בינתיים. כן, ואולי העובדה שהם משחקים רק פעם ראשונה העונה במחזור מספר 24 ביחד, גם זה עומד לרועץ לאפולה שמוצאת את עצמה במקום הלפני האחרון. בוא נראה אם, אם תהיה להם ריצה רצינית עקבית בהרכב, אם אפולה תוכל להיחלץ מירקתי הטבלה. בינתיים אפשר לספר לכם שגם אפולה וגם נסיונה סופגות היום ב-37 הדקות הראשונות, כל אחת את השער מספר 40 של העונה ב-24 משחקים. יש רק קבוצה אחת שספגה יותר שערים משתיהן,
ככה שהשיפור הגדול צריך להגיע ללא ספק בעורף של שתי היריבות הללו. אוקיי, היום הזה עדיין יום ארוך. בינתיים נס ציונה מתקשה לשחזר את 10 הדקות הראשונות שהיא הייתה בשליטה, אבל עכשיו יש לה כדור חוץ. אתה יודע, התקופה של אברום בורג זה עדיין, אני בתקופה של יוסף בורג. בואו נראה משהו מנס ציונה, עם הניסיון הזה של צעדון מצד ימין. עכשיו סלליך, אשקוביץ ברחבה, מצליח לשמור על הכדור, עושה את זה אפילו יפה תחת לחץ, והקשתה הולכת לסונגה, אבל הוא לא משתלט כפיונגה. תומפסון, איזה יופי של מבצע של הניגרי, עכשיו רז כהן, ועכשיו ריבוליה! איזו הצלה ענקית של יוסי גינסבורג. ובינתיים סולליך יכול להגיע לפני לאיש? לא, לאיש לפניו. זה היה רגע גדול שמשאיר את נס ציונה בשוויון, כשריבוליה היה כל כך קרוב להשלים את הצמד שלו, והשורר בין ה-32 מנע זאת ממנו. סולליך, על סף הרחבה, אשקוביץ' משאיר את זה לבוסקילה. זה נעדף פעם אחת ומגיע עד לאברן, רומן אברן. צעדון, מאבד את הכדור לפריצה הזאת, ריבוליה ותומפסון. מחכים ברחבה, ריבוליה מסתובב, מופל, אין עבירה, אין פנדל, נס ציונה יוצאת. סונגה, מחלוף. הוא כבר בצד שמאל, צ'יפיוקה סונגה. איזה יופי של שחקן. צ'אנה. תדלה לא מצליח להסתדר עם השמירה של ארבל. עכשיו אברן. ברק. לאיש. שלוש דקות להפסקה, 1-1. מעניין כאן באפולה. חבל שאין צופים. מור נאמן.
יפרח חוזר. ארבל. יפרח לא חזר. יפרח עבר שמאלה. עכשיו ארבל נמצא מימין. סונגה אבל. בוסקילה. הרשקוביץ לא יכול להגיע. ומה זה צריך להיות? ברק לא בדיוק מפוקס על מה שהוא רוצה לעשות. מחלוף, סונגה, חזרה למחלוף, צ'אנה, צ'אנה, יש לו טכניקה, הוא משאיר את זה אבל למחלוף, ולסונגה שיארגן כל דבר, בוסקילה, לעבר הרשקוביץ, סלוליך, צעדון, צ'אנה, עכשיו צעדון מצד ימין, זה עובר על פני כולם. סונגה, האם המחצית תסתיים עם שער של נס ציונה? סונגה, איש המשחק בינתיים. צ'יפיוקה סונגה, לסלליך. סלליך, משאיר את זה? לא משאיר את זה! כובש הפעם! אחרי שתי החטאות גדולות! סנטיאגו סלליך ישלח את נס ציונה להפסקה ביתרון 2-1, דקה 45! הנה נס ציונה יוצאת לעוד התקפה עם בוסקילה והרשקוביץ ברחבה, זה יכול עוד להיגמר ב3-1. בינתיים תומפסון, אולי עוד צ'אנס לאפולה לעשות את ה-2-2 בתוספת הזמן של 2 דקות במחצית הראשונה. דיברתם קודם על הזרים, הזרים של אפולה, המשולש הנהדר, אבל לא דיברתם על הזר של נס ציונה, על צ'יפיון, כן, על סונגה. איזה יופי של יכולת. מור נאמן שולח עכשיו את יפרח מצד שמאל לרחבה, זה לא יגיע לריבוליה, אולי לאברן? עדיין הכדור אצל אפולה, כבר לא. עוד שניות ספורות יחלפו עד שהשופט אביאל לוי ישלח אותנו להפסקה. רק רגע! כמה שזה היה קרוב! ריבוליה תופס את הראש, היינו אבל ממש על סף ה-2-2, אם אני לא טועה, רז כהן היה האיש שבעט. אבל אין יותר זמן, אפילו
לדבר על זה, כי התוצאה היא 2-1 לנס ציונה. מחצית שנייה באפולה עומדת לצאת לדרך, יוצאת לדרך עם נס ציונה בתלבושת הכתומה שמובילה 2-1 מול הכחולים של אפולה, ונס ציונה תוקפת את השער של המארחת שלה מימין. צעדון עכשיו, סלליך מחכה מצד ימין כרגיל, למרכז, עוזר במקום. אין שינויים בהרכבים עם החזרה אל קר הדשא. אין אאוט. כדור נשאר בתחומי המגרש עד עכשיו ועד שאפולה תקבל אותו עם מפרח. שנשאר בשמאל, לאיש. סירושטיין מקדים את ריבוליה. ברק. תומפסון בוחן את האופציות שלו, גבי תומפסון, נאמן, לאיש, פולה תקועה בחצי המגרש שלה, תומפסון עכשיו ינסה לצאת לדרך בחצי המגרש של היריבה, אבל הוא מחזיר את זה לנאמן, ושוב מסירות רוחב ותקווה לרכוח משהו מעניין. יפרח. ברק, תראה את נס ציונה לוחצת את אפולה אל השער שלה, גם כשהפוזשן הוא כולו של הכחולים. יפרח. לאיש. תומפסון, יפרח. כדור למרכז, זה יגיע לארבל. ועכשיו ברחבה, זה יגיע לתומפסון, לריבוליה. ועדיין הייתה שם הזדמנות לתמיר ארבל לבעוט. פעמיים הוא לא הצליח. הרשקוביץ' מול לאיש. עדיין עדן עם הכדור. שמירה יפה על הכדור לעדן הרשקוביץ'. עכשיו צ'אלה. צ'אלה מחלוף. זהו סונגה. תודלה, אמנון תודלה למרכז, סלליך נמצא שם, מסתובב טוב אבל
צריך למסור לסונגה. תדלה. לשער והחוצה. יפרח משמאל, בוסקילה עליו, עדיין נאורה יפרח עם כדור למרכז, כדור טוב, הייתה שם נגיעת יד, אבל השופט אביאל לוי חושב שאין שום פנדל. פעם אחת הוא טעה עם הפנדל, יכול להיות שהוא טעה גם עכשיו. תומפסון, שלושה עליו, זה מספיק רק להוציא את הכדור החוצה. יפרח, רומן, ברק, אין עבירה, ברק יכול להמשיך ללחם, אבל סלליך לוקח לו את זה, ויוצא לדרך, הייתה שם עבירה ויש חוק יתרון לסנטיאו סלליך ולעדן הרשקוביץ עכשיו, וגם לבוסקילה, ובסוף החוק יתרון, הכדור הזה לא מגיע לכדי איום על השער של עוזר. אבל עכשיו השופט יכול להוציא כרטיס צהוב לברק. השופט מנסה לראות אם צריך פה להזיק את הספסל. תשובה היא שלילית, ואפילו כרטיס צהוב לא יוצא. גם על זה מבטר אביאל לוי. צעדון עם כדור החוץ של האורחים. סלליך. בוסקילה. עוד כדור חוץ לנס ציונה. שוב צעדון. עכשיו צעדון צריך היה להשתמש ברגל, עשה את זה לא כהלכה. איסקוב יוצא לדרך. זו יכולה להיות מתפרצת, אם הכדור יגיע לאברן, מגיע, הוא משתלט עליו גם. רומן אברן. עכשיו יפרח. מכוון. הכדור יגיע לרז כהן. רז כהן מכין לעצמו ונבלם. אצל יוסי גינסבורג, הצלה שנייה גדולה של השוער האורח. שוב יפרח, ההתקפות האחרונות של הפולה מסוכנות מאוד. יוסי גינסבורג גם עם השמש בעיניים, אז צריך להעריך עוד יותר את ההצלה שלו מרז כהן. סלליך. צ'אנה. בוסקילה. סונגה לא מפסיק להיאבק מעבר לטכניקה שלו, להובלת הכדור, לראיית משחק שלו, הוא לא מפסיק להיאבק. יפרח.
55 דקות בבומבוניירה, הריקה מאדם, ממש ממש ריקה, 30 אנשים, גם הם רובם אנשי תפקידים, ואפולה פתחה את 10 הדקות הראשונות של המחצית השנייה עם הרבה מאוד מאוד מרץ, ויוסי גינסבורג היה צריך להיות במיטבו כדי למנוע את ה-2-2. עכשיו פרנק ריבוליה לא מגיע לכדור הזה כפי שהיה רוצה, למרות הניטור הנהדר של הצרפתי, אבל יש סימנים טובים שאפולה בכל זאת מדורבנת כהלכה לחזור למשחק הזה. כדורגל מאוד מאוד מהיר ודינמי. גינסבורג גם משחק עם השמש בעיניים שלו, וזה לא היה פשוט כשהוא הציל את הכדור המצוין של רז כהן מתוך הרחבה ומנע את השוויון. ועכשיו אנחנו שוב עם לייש ועם אפולה, כשנס ציונה מחכה בעיקר למתפרצות, אבל תראו, היא שומרת, סלליך ובוסקילה שומרים עכשיו, כמעט לא נותנים מהלכים לאפולה שמשחקת לרוחב גם בחצי המגרש שלה. עכשיו תומפסון לריבוליה, אברן, שלושת הזרים, בסופו של דבר זה קלי קלות לגינסבורג. והנה סלליך מימין, בוחן את האופציות שלו, והכדור הזה ילך מחוף אל חוף, למעשה ממתקה אל מתקה. הולך להתבצע חילוף ראשון, ולא מפתיע שהחילוף הזה יהיה אצל אפולה. אני כבר רואה את התכונה אצל רומן זולו בצד הטכני שלו. בינתיים אבל צעדון ונס ציונה וסלליך. מי שעומד להיכנס הוא דסטה אצל אפולה. שלב דסטה עומד להיכנס, ובינתיים בוסקילה, סלליך מצליח לקחת את הכדור הזה תחת הלחץ. צעדון, כדור החוץ יהיה של האורחים. שלב דסטה, תכף נראה מי מפנה את המקום לדסטה, והתשובה היא ניר איזקוב. ארז איזקוב כמובן. ארז איזקוב יוצא, דסטה נכנס. בינתיים הכדור, כדור חוץ. צעדון עם כדור חוץ, מקבל בחזרה. ההקשתה שלו, ניסיון להשיג מזה מספרת, לא צולח, וגם הביטה הזאת של סונגה לא היה חסר לה הרבה, אבל היה חסר. הרשקוביץ', הקשתה שמסייעת לעוזר להגיע לכדור, או שמה נאמר עוזרת לעוזר. בוסקילה, סלליך משאיר את זה לצ'אנה, צ'אנה על הקו, צעדון ברחבה, צעדון ברחבה, וזה היה כל כך קרוב לראש של סונגה, וכל כך קרוב ל3-1, מחלוף עכשיו. כדור החוץ יהיה של אפולה. צעדון. מחלוף נבלם.
רז כהן. רומן אברן. ברק. לטומפסון. סיר אושטיין היה במקום. שעה שלמה באפולה, 2-1 לאורחים. יש כאן עבירה, והפעם ברק לא ימלט מהצהוב. הוא קצת מגזים. צעדון. בוסקילה, חזרה לצעדון. איזה מרוץ נהדר זה היה של נאמן. אבל גם זה נבלם. ברק, תומפסון, אברן. צפוף מאוד. במרכז המגרש, סלליך, הרשקוביץ', צעדון מימין, צעדון מקבל ומחזיר מיד, מהר מדי מחזיר לסונגה. היה צריך עוד טיפת זמן לעצור ולבחון, ואז למסור. החיפזון מהשטן. ברק, יפרח. הקשתה, לאן, לאן, לאן? לידיים של גינסבורג. חרף השמש והקרניים הבוהקות בעיניים. מחלוף. תדלה לסונגה, זה מסוכן תמיד, לא הפעם. לאיש. תדסה. חוזרים לשוער. 27 דקות לסיום.
הנה הכדור לעבר ריבוליה, גינסבורג במקום. אוהד ברזילאי עומד להיכנס אצל אפולה. צעדון. תומפסון. תדסה, רז כהן מפספס את זה, בוסקילה יכול להתחיל. עכשיו בוסקילה רץ כל הדרך להביא את הכדור הזה לצעדון ולסלליך. צ'אנה, רוטמן, רוטמן וסירושטיין במרכז ההגנה נשארים כל הזמן בחצי המגרש של נס ציונה. תדלה. זה היה קצת חוצפן מצד מחלוף העקב הזה, והוא משלם עליו באובדן הכדור. רז כהן יצא עכשיו, ואוהד ברזילה ייכנס אחרי 67 דקות לרבע האחרון של המשחק במקומו במרכז השדה. יש עבירה על ריבוליה. גם ככה הוא לא עובר ברחוב. סירושטיין. צעדון. שבעים דקות באפולה, 2-1 עדיין לנס ציונה,
החל מהדקה 45. לייש, ריבוליה דולק, ברזילאי לא יכול להגיע לזה, אז נס ציונה יוצאת עם בוסקילה וצעדון, יפרח בולם את צעדון, עדיין יש לצעדון הזדמנות לתקן, אין עבירה, זה מגיע עכשיו לאברן, צעדון על הקרקע, אבל אברן מגביע וגינסבורג שוב במקום, וצעדון מבקש עזרה. תדסה, תומפסון, אברן, הרבה מאוד אחיזה בכדור של אפולה, מעט מאוד תוצרת, ברק, ציון להגיע לאוהד ברזילאי, ברזילאי חותך, מוסר מצוין לתדסה, תדסה עם הגבהה, וברזילאי ברחבה מסתבך אבל מוצא דרך להשיג לפחות את כדור הקרן. יפרח עם הקרן של אפולה. אפולה ראויה לשוויון. האם היא תשיג אותו? נאורה יפרח. תקיחה הזאת מורחקת. תומפסון. צריך להיזהר. לכן הוא שולח את הכדור לשוער שלו. שלופה. שלופה שולף. לא שלופה שולף ולא אף אחד שולף אצלנו גם, אבל יש חילוף ראשון שהולך ומתגבש אצל יובל נעים ואצל נס ציונה, כאשר כרגע אפשר לראות את נתנאל המויאל עומד להיכנס, תכף נראה מי האיש שמפנה את מקומו. עדן אשקוביץ כובש השער הראשון, יצא עכשיו ונתנאל המויאל ייכנס במקומו. רבע שעה האחרונה. ברזילאי. אברן. מסתבך.
תדלה. שוב תדלה. צפוף מאוד מאוד. סלוליך. יפרח. ריבוליה בא לסייע, אבל מאבד, ויש כאן עבירה. אין עבירה. אפולה ממשיכה. צ'אנה נופל סתם לטענת השופט לוי. הרבל. ברק במרכז, מקבל. ברק לאברן. סירה על מטר, לא טוב. צ'אנה. עכשיו ברק שוב על מטר, הכל צפוף כל כך בעיגול האמצע. לאיש, ברק. אפולה צריכה להתקדם עם יפרח עכשיו. מול צעדון. יפרח חותך, יפרח מוסר לאברן, אברן, ועכשיו טופסון! והכדור הפעם לא מגיע לברזילאי, זה לא היה קופיקט של המהלך שבו ריבוליה כבש, אלא הכדור אצל גינסבורג, שעושה מלאכה נהדרת היום. שני חילופים עומד לבצע רומן זולו, ולשלוח את ליאב פרדה ואת אלמוג שנקור. אלמוג שנקור וליאב פרדה עומדים להיכנס, אבל רק רגע. 13 דקות לסיום. זאת נס ציונה על סף הרחבה. צ'אנה. שער אחד של נס ציונה ו... היא תוכל לקחת את הנקודות ולשים אותם בקבינה. צ'אנה, סולליך. עדיין סנטיאו. סנטיאו סולליך עבד קשה ו... סיים את חלקו. בינתיים לא, בינתיים אני רואה שמי שיצא הוא אברן רומן. אברן רומן ואביתר ברק יוצאים, ושנקור ופרדה נכנסים. סלליך נשאר על קר הדשא אצל נס ציונה. נשאר גם נשאר. צ'אנה. צעדון. סונגה. קצת נרגע, קצת התעייף סונגה. צ'אנה. צעדון. קשה לו להשתלט מול השמירה הזאת. תומפסון. אפולה צריכה להזדרז עם שנקור. פרדה. דסטה לא מצליח לשמור על הכדור בתחומי המגרש. יפרח, יכול לצאת לדרך. קודם כל הוא צריך לעקוף את צעדון. עוקף, מוסר, לא טוב, אבל ברזילאי מקבל מתנה, וברזילאי נעדף אצל גינסבורג. יוסי גינסבורג, עם 4 הצלות במחצית הזאת, שומר על היתרון של נס ציונה. שנקור, נאמן. עשר דקות אחרונות. תומפסון.
ויבוליה לא בכיוון. גינזבורג מחבק את הכדור כאילו היה אשתו. סונגה. נסיונה עורבת לאיזה טעות של אופולה שמכתיבה את הקצב, אוחזת בכדור. 70% החזקה של אפולה, אבל בלי תוצרת בחוד. ונסיונה עורבת לאיזה טעות שתאפשר לה להשלים את ה-3-1 וללכת הביתה עם 3 נקודות. תומפסון. תומפסון. ברזילאי. ריבוליה. הוא לוקח את זה לבד, הוא מנסה מ-40 מטרים, גם זה בידיים של גינזבורג, הכל יכול. יפרח. סונגה. סולליך. הוא בלתי נגמר. שולח עכשיו את תדלה, וזה היה כל כך קרוב לבוסקילה, אבל לא מספיק. יופי של מהלך של נס ציונה, הטוב ביותר שלה בחצי השני, אבל יש לה בינתיים מזה רק כדור חוץ. אבל עוד שניות חשובות מאוד נוקפות. נאמן מחזיר את זה לעוזר. יש שם העבירה של ברזילאי, והוא יקבל צהוב על המכה הזאת ברוטמן מאחור. הוא בעיקר מבזבז את הזמן היקר כל כך של אפולה. רוטמן סוחט את השעון. רוטמן. סונגה. פרדה, פרדה. מור נאמן. ביטחון גדול מול סולליך. אין עבירה. אפולה יוצאת לדרך. יש שחקן של נס ציונה שמבקש עזרה. ועכשיו השופט אביאל לוי הולך להוציא צהוב. כרטיס אדום, יש לנו עכשיו צהוב שני
וכרטיס אדום, זה מאוד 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 מפתיע שבתחילה הוא לא שרק אפילו, אוהד ברזילאי, מרזילאי תוך שלוש דקות, הוא בסך הכל נמצא רבע שעה על המגרש, ותוך שלוש דקות הוא סופג שני צהובים, ומשאיר את הפולה בעשרה שחקנים לחמש הדקות האחרונות. וגם רומן זולו, שהוא מאוד מאוד שקט על הקווים, מקבל צהוב מהשופט אביאל לוי. בינתיים יובל נעים ישלח אל קר הדשא במקום סונגה הנפלא שהתעייף את דן כדורי. עשרה שחקנים של אפולה מול 11 של נס ציונה, הסיכויים של אפולה לצאת עם משהו ביד מהמשחק הזה ספגו מהלומה. סירו שטיין. אצלי זה לא שומעים כרגע. צ'אנה. שלוש דקות אחרונות לפני התוספת. המויאל. בוסקילה. מחלוף. מורנה אמן צריך להזדרז. צ'אנה. האם יש צ'אנס לאפולה בעשרה שחקנים? סירושטיין על הקרקע. הכדור החופשי יהיה של אפולה. לפחות חמש דקות תוספת זמן אנחנו נקבל כאן, אני משער, עם כל העצירות. בינתיים דן כדורי ונס ציונה שמובילה 2-1 מול 10 שחקנים, והאינטרס שלה זה בעיקר להעביר את הזמן ואת הקצב, להעיט את הקצב, להעביר את הזמן, הנה, לחטוף כדור פה, לחטוף כדור שם. שנקו נבלם שלא כחוק על ידי כדורי. ניסיון השתלטות של תדסה לא צולח, ותכף נראה על השלט כמה דקות נותרו לאפולה כדי לנסות להשוות. בינתיים כדורי, ההתקפה הרוחבית היפה הזאת יכולה להסתיים ברשת. כדורי, לא, זה לא מגיע אליו,
ומה שמגיע אלינו זה השלט של השופט הרביעי עומר בירן, 5 דקות תוספת זמן. בוסקילה, האם זאת שירת הברבור של אפולה? צעדון, סלוליך, יש זמן לסלוליך ולנסיונה להעביר את 4 דקות התוספת. מחלוף, שני חילופים בלבד מבצע יובל נעים, וזה מספיק לו בינתיים כדי להוביל ולהתקדם לעבר 3 נקודות כל כך יקרות. עכשיו תומפסון ונאמן, לאיש צריך ללכת קדימה. תומפסון, 3 מקיפים אותו, נס ציונה עושה את המלאכה שלה. עכשיו סלליך, כמה כושר יש לו, ואיזו טכניקה לסנטיאו סולליך. אבל אין עבירה, למרות הטענות שלו, הכדור נלקח ממנו כחוק. תומפסון מחפש את ריבוליה בתוך הרחבה, ריבוליה, עכשיו הוא יצא מהרחבה, מנסה להשיג קרן, לא מצליח. רק כדור חוץ יהיה עכשיו לאפולה. שתיים ורבע דקות אחרונות, חילוף של יואל נעים, שון בוסקילה יוצא, נכנס ג'וזף אדאומה. עוד כמה שניות חשובות חולפות, אבל השופט אביאל לוי מציץ בשעון, והוא ייתן, הוא יתחשב בזמן הזה, ש... 2 דקות אחרונות ועוד תוספת זמן שהשופט ייתן על העיכובים והמזמוזים הללו והבזבוזים הללו. פרדה, נאמן, ארבל לעבר לאיש שעלה למעלה, לא מגיע. מחלוף כן מגיע, בועט למעלה בכוונה להרחיק, לא בכוונה למסור, וג'וזף עם נגיעה ראשונה בכדור, אבל ללא שום משמעות. בינתיים לאיש. מימין עכשיו. המחליף שנקור. אין עבירה. יש עבירה. יש כדור חופשי לאפולה. אולי הצ'אנס האחרון של בעלת הבית לא לרדת כאן מנוצחת. שישים שניות לסוף התוספת. תדסה עם ההגבהה, עוברת כולם, כולל את גינסבורג, כולל את השוער, כולל כדור שוער של נס ציונה, שאמור לסמל את השלמת המשימה של האורחים. עכשיו הכל בשעון, בידיים ובמשרוקית של השופט אביאל לוי, כי הזמן הרשמי יעבור בזמן שהכדור של גינסבורג יהיה באוויר. אביאל לוי עדיין מעניק את הזמן. אולי עוד הזדמנות אחת אחרונה בהחלט לאפולה. פרדה, ריבוליה, תומפסון. למה חק?
במרכז, כדור שכמעט איים להגיע ולא נחת אצל לייש, ועדיין ג'וזף עכשיו עם מתפרצת, כדורי מצד שמאל, שניים במרכז, כדורי ברחבה, והוא מנסה לבעוט ומשיג קרן. אני לא בטוח שיש זמן להמשיך במשחק הזה אחרי הקרן הזאת. אני חושב שאפולה כבר מחשבת את קיצה קדימה, היא יודעת שאין לה זמן אחרי כדור הקרן הזה לעבור את החצי אפילו. אבל בואו נחכה קודם להחלטה של השופט אביאל לוי ולקרן של סלליך. יש בזבוז זמן על נקודת הקרן. ויש עוד כדור קרן. ועכשיו לבטח, אנחנו כבר 7 דקות בתוך ה-5 תוספת. איפה השריקה? אביאל לוי, נמאס לו גם מכל הערבוביה הזאת על נקודת הקרן, והוא שורק לסיום. 2-1 לנס ציונה, 3 נקודות חשובות מאוד מאוד לאורחים. לאפולה זה עדיין ניצחון ביתי אחד בכל 13 המשחקים שלה כאן באצטדיון הזה עד היום, והיא במקום הלפני האחרון ובצרות צרורות ובמאבק ירידה עיקש בהמשך הדרך.